פספס עם אחמד. אחמד יורה! איזה גול! איזה גול של הגול! אקו 2, אפולה 1! דרמה מארץ! עדיין עלי קיאל. בוארון. כדור מצוין! זאת ההזדמנות אולי של אקו! כן! שער דרמטי! הפועל עכו אחת! הפועל עפולה אפס! יומר יוקרו בתג'ה טוויזר! טוויזר! יטרק יוקרו ללאב זה יא אחמד! יראו זה יא אחמד יסדד! זה יא אחמד! יסדד ויסג'ל להדף האוול في هذا اللقاء أعزائي المشاهدين لصالح فريق הפועל עכו في الدقيقة 55 أكثر وانتصاص حماس لأبي أبول عكا الكرة الآن تصل زاهي أحمد يراوغ زاهي أحمد يسدد زاهي أحمد هدف التعادل 2-2 حكينا عن الوقت الإضافي حكينا عن البث الأخير قمنا بالتحذير حكينا عن مينيمو مشكا וג'פרי ניסן בא מחד עכשיו עד לבוארון, כדור מדויק אותו מניח על הרגל שלו בוארון לאלביליה הנה זה עולה! הם חוזרים לחיים! הם חוזרים לחיים! הפועל עכו כובשת כאן את השער הזה שנותן לה תקווה לעשות משהו מול הפועל רעננה שעברה למצב של... ביטון עושה ביטון, הנה הפס שהוא נותן טוב מאוד, האם זה השני של אקו? עוד הטיה, עוד אחת, ועכשיו, כן, 2-0, הפועל אקו, דקה 54, ככה עושים את זה, נכון, אתה מול 10 שחקנים, זה הרבה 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 יותר קל, והפועל אקו כובשת את השני, 2-0. זה היה אחמד. מנסה לעבור דרך השחקן ומצליח. עדיין זה אחמד בתוך הרחבה. יכול לבעוט לשער, למה הוא לא בועט? אולי עכשיו בתוך הרחבה. גזיינה. ניסיון למצוא בכנף, בצד. ניסיון שמצליח, התקפה של אקו. אחמד בתוך הרחבה, עדיין אחמד עובר מצוין, יכול לעלות את הכדור, זאת ההזדמנות של טוויזר, מוריד! עכשיו, עם ההזדמנות לעשות כאן 1-0! איזה מסל יש לאדלי! זה היה אחמד. בואו, מצליחים בעיניי השחקן הזה. אלון דרי, עכשיו יש לנו את הפריצה הזאת משמאל, כל הדרך, ואיזו הצלה של עומר כץ. הנה ההזדמנות של הפועל עכו, זה כדור טוב, האם נראית 1-0, בעיטה טובה, צעירה גם גדולה, על הריבה, פנימה, 1-0! כדור ארוך לעבר אחמד זאי הוא זה שבעט בשער את הכדור הראשון לעבר גינזבורג וזאי עובר יפה מאוד עכשיו צריך לתת פס, הנה מגיע אגבה שלו לא טוב מגיעה החטיפה
יציאה קדימה של זאי, קרודיירו רודף אחריו, וצריך להיזהר, קרודיירו יש לו צהוב, זאי עובר אותו יפה מאוד. שוב אקו בהתקפה המתפרצת. אחמד זאי, איזה ריצה נהדרת, האם זה השלישי? זה צריך להיות, אבל זה... לצאת למתפרצת העקואית, זאי אחמד, טוויזר מחכה לשירות, אחמד הולך לבד, אחמד הולך לבד! ונבלם על ידי הג'ידה. יעקב מזרחי הפעלתן שולח את הכדור לתוך הרחבה, הנה הסיבוב, לא נגמר, קרן לעקוב. עכשיו זו החטיפה, הכדור ללאלה, נחמיה שם ראשון, ללאלה בועט בידיים.